בכנסת, הכבוד של חבר הכנסת הוא הכבוד של הציבור. משפט יפה, נכון? הכבוד של חבר הכנסת הוא הכבוד של הציבור. תזכרו את המשפט הזה. עוד מעט נספר לכם מי אמר אותו ובאיזה הקשר. אבל קודם, אתם זוכרים את הכותרת שליוותה אותנו אתמול, כן? הזעם, הצרחות ואובדן השליטה. הכותרת הזאת נכונה גם להיום. הנה היא, קבלו אותה, את המועמדת לרשות מרץ, חברת הכנסת תמר זנדברג. פעמיים אמרתי לה להפסיק, והיא כל הזמן... לא, אין מה לעשות. את מפריעה כל הזמן. את מפריעה כל הזמן. באמת היא לא הוציאה מילה. לא, זה לא פייר. תודה רבה לתמר זנדברג שיוצאת, תודה. אני יודעת שלא נעים לשמוע, רק נעים לשמוע את הרגע אמרת שאת יוצאת, נכון? אז תצאי בבקשה, את לא בזכות דיבור, לא, אני לא אשמע. מי שמפריע, אני לא אשמע את דבריו. מי שמפריע, אני לא אשמע את דבריו. ומי שמפריע ללא הפסקה, על אחת כמה הוא חמה. אני חוצפן! אני חוצפן, טוב. ללא הפסקה? אתם חברים של צאנטי, ללא הפסקה. כן, חברים של נאצים, סוער היה היום בוועדת הפנים של הכנסת שעסקה בגירוש המסתננים. הזעם, הצרחות ואובדן השליטה של זנדברג הביאו אותה לכנות את חברי הכנסת של הליכוד חברים של נאצים. הצצה לאלבום התמונות של זנדברג מגלה איזה חברים או מושאי הערצה היא מעדיפה. הנה ביקור על קברו של מכחיש שואה, ראש ארגון טרור, רוצח, רומז זכויות אדם, לזכרו של ערפאת הישר מהאלבום של זנדברג. חברים של נאצים, מתנצלת על האמירה הזאת? מה פתאום? לא לסחפת? ממש לא. אני חושבת שהגיע הזמן לחשוף את הפרצוף האמיתי של חברי כנסת מהליכוד. שהם חברים של נאצים? עד כדי כך? אני אסביר. שרגישים לכל ביטוי כשאומרים להסתיר בעליית גג, הם אומרים שזה זילות של השואה. צריך להבין שמי שרוקד טנגו עם מפלגות ניאו-נאציות, אז הוא לא יתפלא שהריקוד הזה מוביל בסופו של דבר להכחשת שואה. אז אולי זה באמת כמו שזנדברג אומרת, הרגישות הזאת של חברי הכנסת של הליכוד, ואולי הרגישות של כולנו למושגים כאלה מזמן השואה. לזנדברג, כמו ששמעתם, אין רגישות כזאת. מבחינתה אפשר לומר הכל בפנים. טוב, לא הכל, כמעט הכל. אני מסתכל, זה לא שונה מהאנטישמיות של 2000 שנה. אני רוצה להתנער באופן מוחלט מהאמירה שלך ולהעביר שאט נפש מהשוואה של איזשהו גורם במערכת הפוליטית הישראלית. תסכים איתו, אל תסכים איתו, לא, עכשיו אני עונה. אז אפשר לא להסכים, אבל השוואה לשואה, איך הסטודנטים האלה הרשו את זה ככה לעצמם? היום ראינו שיש דברים שמותר רק לזנדברג. אתם חברים של נאצים, ללא הפסקה. חברים של נאצים, מי יודע, אולי ברגע הזה היינו צריכים לעצור ולמחוא כפיים לזנדברג. כפיים לזעם, לצרחות, לאובדן השליטה. אבל כאשר זנדברג בסביבה, ייזהרו לכם עם הכפיים. ברגע שאת תסבירי לי איך יכול להיות שבן אדם שבעד אישון סמים מכל הסוגים הופך להיות יושב ראש ועדה שתילחם בסמים, אז אני אסביר לכם את כל השאלה. את זה, אתה את השאלה הזו יכול להפנות להסכמים הקואליציוניים. סליחה, כל מי שמחא כפיים, נא לצאת החוצה. כל מי שמחא כפיים, סדרנים, בבקשה להוציא את כל מי שמחא כפיים, החוצה. כל הכבוד למי שמחא כפיים. יופי, החוצה. החוצה, איך נסכם את היום הזה של זנדברג? איך נסכם את שפת הגוף הזאת, העדיפת הסדרניות, השפה, הזעם? ברגעים האלה תזכרו את המשפט שפתחנו איתו. בכנסת, הכבוד של חבר הכנסת הוא הכבוד של הציבור. לעג לחברת כנסת, ליושבת ראש הוועדה, זה דבר שלא יעבור כאן בכנסת, לא בוועדה שלי לפחות, ואני לא חושבת שמישהו מכם רוצה שחבר או חברת כנסת, בין אם תומך בדעתו או מתנגד לדעתו, כאן בכנסת הכבוד שלי זה הכבוד של הציבור, וזה הדבר שלא יעבור, עם כל הכבוד.
אז תזכרו, תזכרו את היום הזה בחיי הפוליטיים של תמר זנדברג, תזכרו את היום הזה בחיי הפוליטיים של מי שמועמדת לראשות מפלגה בישראל, מי שקוראת לעמיתיה חברים של נאצים. היא מדברת על הכבוד של הציבור, אבל הראתה היום כיצד נראית הבושה שלו, הבושה של הציבור.